חיים ומלכי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח, לעולם ועד. ברוך הבא. לחיים לחיים. כמו שכתוב, אילו ידעתי ואיטיב. אם היינו בשביל להבין כמה אצל הרבי מלך המשיח יקר העניין הזה של אקל, אז לא שייך להבין את זה. ככל שיותר מתעמקים ורואים את ההיקף העצום של שיחותיו הקדושות, בכל הפרטים, ככל שאתה יותר מחפש, כל הזמן אתה מוצא עוד. שכל פרט הרבי שליטה כמו ממש יחידה של הרבי, זה היחידה אצל הרבי שליטה, שבכל דבר הרבי רואה אקל, בתשע באב תשעים ממלף שנעשה אקל, זה אקל תשע באב, צום גדליה זה אקל, מלחמת יום כיפור בתשעים למדלת, המלחמה זה אקל, הרבי כותב גם מכתב כללי, גם שיחות, מלחמת ששת הימים בשנעשה אקל, אז שנעשה אקל זה מלחמת ששת הימים, הכנסת ספר תורה זה אקל, כל דבר שקורה, בניית מקווה בקרונייץ, שיחה שלמה, מקווה זה אקל של כל המים, הרבו עם שיעור. כל עניין. זה לא מובן, לקחת את זה, אין לזה גבול. זה ממש, ככל שעוברים על השיחותיו הקדושות, על השיחות הנפלאות של הרבי שליטה, אז רואים, אין לזה פשוט גבול. זה הרבי מלך המשיח מתגלה לעינו הוא וחוכמתו ורצונו אחד, הוא מתגלה לנו דרך האקל, זה הוא, כי מה זה האקל? זה המלך. אז מצוות המלך, אז כל דבר המלך הוא היחיד שרואה בכל דבר את העניין של האקל, אז זה דבר ראשון. נדבר עכשיו על פרק אחד מתוך הספר, אקל ומשיח, זאת אומרת, פשיטא מילתא שהאקל זה משיח. אבל כמה נקודות שהרבי מחדד יותר. קודם כל הרבי מלך המשיח אומר, הסימן הראשון של הרמב״ם, יעמוד מלך מבית דוד, יעמוד מלך בית דוד, זה מצוות המלך, אז זה פשיטה. שלא שייך לעשות אקל בלי משיח. אוי גב התוירו, שימו לב איך שהרבי לוקח את פרק י' א' על אחד על את הסימן, זה גם אקל. הוגה בתורה, העניין של קריאת הפרשיות, עוסק במצוות, הרמב"ם כותב, שעניין של מעמד אקל זה לזרזם על קיום המצוות, ושומו לעשות. ואז הרבי עובר לסימן היקרי, הסופי. מה הסוף של השלימוס של משיח מכל הסימנים בסוף בסוף? וקיבץ נדחי ישראל, אומר הרבי, זה האקל, השלימוס של משיח זה שהוא מקהיל את כולם. אז רואים מזה קודם כל דבר טכני שאקל זה הביטוי של משיח. הרבי מרחיב בזה, כי כולם יעידו אויסי למי קטנו ועד עודו אילום, זה גם האקל, ידיע ששם, השוואה בין אנשים, נשים, בטף. מאוד מעניין, יש דיוק נפלא של הרבי מלך המשיח, דיוק מאוד מאוד נפלא. שהרב אומר, שהרמב״ם אומר, שכשעומדים באקל, צריך לכוון כאילו שומע מפי הגבורה. אז אדם ישראלי ששומע את המילה כאילו, טוב, זה רק כאילו, נכון? בישראליות ציניקנית של ישראלים. חשבתי, בלשון הקודש, כאילו זה בדומה. סתם, זה מה ש... אוריל צימר אמר, את ההבדל בין עברית ללשון הקודש. עברית זה ההפך מלשון הקודש. היא מתרגמת מונחים בדיוק הפוך מלשון הקודש, זה בציניות. תומים זה טמבל, וחכם זה ישות, וזה הפוך. בלשון הקודש חכם זה ביטול, ותומים זה מיילה הכי גדולה. ובעברית של בן יהודה, העברית המחמית, האנציקלופדיה על העברית החדשה, זה אותו דבר כאילו. אז בלשון הקודש סתם צריכים לדעת שהמילה כאילו בלשון הקודש זה כמו. ממש, בדוגמה, בדוימה, הרבי מתרגם כאילו, בדומה ממש. בעברית, צברית, של הישראלים שלנו שיהיו בריאים, מהירה יגלה למגלה הרבי שליטה ויגאלם, אז כאילו זה בלוף, זה זה לא באמת. אבל הרמב"ם כותב, כאילו שומע מפי הגבורה, אז הרבי מחדש חידוש נפעם, אחד מתוך על עשרות אלפי החידושים של הרבי שליטה. הרבי אומר ככה, מה פירוש כאילו שומע מפי הגבורה? היה צריך להיות כתוב כשומע מפי הגבורה, זה ממש, אומר הרבי ככה. כיום, המילה כאילו הולך על הלאוסיד לובוי. כיום, האקלס שהתרחשו, כל האקלס שהמלכי ישראל עשו במי בית ראשון ובית שני, זה היה מפי הגבורה ממש, למה?
היה את השומע, היהודים, היה את המשמיע, המלך, והיה את הקדוש ברוך הוא. אז לכן, זה שומע מפי הגבורה, אומר הרבה ככה, אבל לעתיד לבוא זה לא יהיה ככה. השומע והמשמיע ועצמותו יתברך יהיו חד ממש. אז זה לא שומע מפי הגבורה, כי הרי זה כולם אחד ממש, אתה שומע את עצמך. תבוא את זה, אני אבוא עוד הפעם, זה חזק. הרב אומר, שומע מפי הגבורה, זה יש שומע, יש משמיע, ויש את הקדוש ברוך הוא שהמלך מדבר בפי משמו. אבל לעתיד לבוא, זה רק כאילו הוא שומע מפי הגבורה, כי זה לא שומע מפי הגבורה, הוא שומע את עצמו, כי יש התאחדות של עצמותו יתברך עם מלך המשיח, עם בני ישראל. זה די לך כמעי. על כל פנים, עכשיו יש כאן, זה בעומק חדש, שזה התווסף במהדורה האחרונה, מאמר נפלא, שרים כל הזמן את השיר, הנני מביא איסו מארץ צופן וקיבסתי מארץ ישראל, כל גודל יושובו עינו. אז יש מאמר, במהדורה הראשונה, לא שמתי לב להכניס את זה, מאמר על אקל, על פי חסידות. על הפסוק, דיבור מתחיל, הנני מביא איסו, הניגון עם מים מחסידס. מי שרוצה לנגן את הניגון הזה עם מאמר, ביור כל מילה, מסביר שם הרבי מלך המשיח ככה. הנני מביא איסו מארץ צופן, צופן זה מקום של קליפות וסטרחה. יער כשעור זה מקום מאוד, מאוד נמוך. אז הרב אומר ככה, מה החידוש של אקל של מושיח? מה החידוש של אקל של מושיח? אקל של מושיח זה יהיה באופן של בם עיוור ופיסח. מה זה עיוור ופיסח? אקל רגיל, ההלכה אומרת שעיוור ופיסח פטור מלבוא לאקל. נכון? ככה נפסק בהלכות חגיגה. שעיוור ו... אחד שהוא לא רואה סומה, או מי שלא יכול ללכת ברגליים, פטור מראייה עלייה לרגל, ממילא פטור ממצוות אקל. לעתיד לבוא, בא מיוור ופיסח. האקל של מושיח זה אקל מיוחד, האקל של העין וב, זה אקל שיהיה בהם גם העיוור והפיסח גם יהיה באקל. מה הפירוש? מה ייחודי? בסדר, אוקיי. אומר הרי במלך המשיח במיימר, דבר כל כך נפלא. עיוור ופיסח זה מומים רוחניים. הרי מביא שם את הגמרא, המחלוקת בין בית שמאי לבית הלל, מה כיצד מרקדים לפני הקלו. בית שמאי אומרים, קלה כמו צ'י, בסין אומרים, קלו נו וחסודו. שואלת הגמרא, שאלו בית שמאי לבית הלל, ואם היא עיוור ופיסח, אם היא סומה ופיסחת, אז גם להגיד הקלה נו וחסודה. אומר הרי, מה זה שני המומים שבית שמאי שואלים את בית הלל? אומר הרי, עיוור זה מי שאין לו ודאות ב... אלוקות. מה זה עיוור? אין לו ראייה. הוא שומע על הקדוש ברוך הוא. יש לו רק שמה, אין לו תורשי תיבות שיש מסעו מורים עיניכם, הוא ראו. יש לו, הוא יודע שהרב מלך המשיח, יש לו פיקפוקים, הוא יודע שזה האמת שהרב חייב לקיים בסנזמתי, אבל כן, זה בתור ידיעה, זה בתור שמיעה, אין לו ראייה. הבן אדם הזה לא יכול לבוא למלך. בדרך כלל, אל תבוא לרבה. מה פירוש? אתה אדם שמפקפק, מערר אחר רבו. אתה יודע שיחות, אתה לומד, אתה... כן, אבל ג' תמוז, האם הלכת לכנס הזה, לכנס הזה, הוא לא יודע בדיוק. זאת אומרת, זה לא באופן של ראייה. לא באופן של ראייה, אין מקומך בינינו. בסדר, זה יפה מאוד, אתה פרומריד, אתה חרדי, סופר והכל, אבל לקיים מצווה סאקל, אקל זה התבטלות למלך, לא. אבל זה מום בדקוס מאוד, עיוור, זה מום מאוד דק, הוא חסידי שריד, הוא יהודי חסידי, הוא כל העניינים, חסר לו ודאות, אבסולוטיות באלוקות, חסר לו ראייה. פיסח, אומר רב, זה מום, קודם כל בגשמיוס מאוד מגושם, אדם שצולע, זה לא, לא נעים, חוץ מזה, זה באיברים היותר שקשורים לתאוות, איברים יותר מגושמים. השני האנשים האלה, לאקל רגיל, לא יכולים ללכת. אבל בגאולה העתידה, המלך המשיח, אומר הרבה, וזה שני המומים האלה, זה חידוש נפלא, עיוור ופיסח, זה העובדים בארץ אשור, הנידחים בארץ מצרים. הרבה המלך המשיח מקשר את זה, וזה אגב, המאמר הזה, כל הנני מי ואויסו מארץ צופן, זה מאמר שהרבה שליט"א אמר בהמשך למאמר של המיימר, ראש השונה טוב שינון בייז, מלוקות ווב הראשון, ביום ההוא יתוקע בשלפה גודלה, זה היה סדרה של מאמרים, וזה המיימר ההמשך, נויח טוב שיחוף חס. זה ההמשך של המאמר, של הדיבור מתחיל, של המוגיה לעת התא האחרון של ראש השנה תפשינון ב', ששם הרבי דיבר על
עובדים בארץ אשור, זה ים התאוות, הנידחים בארץ מצרים, זה עוני וקושי ואפיקורסות. אומר רבי, זה סומה ופיסח. סומה זה, אין לו תאוות. הוא מארץ מצרים, חסר לו ודאות באלוקות. פיסח זה אחד שיש לו טייבס, שזה עניינים נמוכים מאוד, זה המשיח יחבר את שניהם. אז עד כאן, טעימה קצרה ממש מהפרק הזה של משיח ועקל, כמה שזה מיוחד. עכשיו בוא נתבונן לרגע. אז מה הרבי בעצם אומר? מה הרבי אומר כאן? הסימן הכי מרכזי של משיח זה קיבוץ נדחי ישראל. שיקבץ גם את הרחוקים ביותר, זה את הסומה, בום עיוור הוא פיסח. כן? את שניהם הוא גם, אגב הרבי מי שרוצה יכול לעיין שם, הרבי גם מסביר מה זה ערב יולדת, שהמידות לא נולדים אצלו עניין של, כן? כמו שמוסבר במאמרים. אז אבל מה זה הפירוש? הסימן העיקרי של משיח זה קיבץ נדחי ישראל. העקל, המשיח, מבטא את עצמו בתכלית השלמות. לכן עקל ומשיח זה פשוט כל סימני מלך המשיח מהלכת ד' זה הביטוי של עקל. מה המלך עושה בעקל? הוא מבצע את כל הסימנים של משיח ובעוד, והוא עיקר את המבצע, את הסימן העיקרי, שם המצווה, קיבוץ נדחי ישראל, עקל או אמיתי. עכשיו בוא נראה ככה. איך הרב השליטה בדור שלנו כמלך ישראל מקיים את סימני המשיח? איך? איך הרב מקיים את סימני המשיח? איך בר קוזיבא קיים את סימני המשיח? איך מלכים אחרים? הרב אמר לרב חיים גוטניק, מה זה סימני המשיח? הרב אומר ככה, המשיח יקוף כל ישראל, ילחם מלחמות השם, על ידי שלוחיו ושלוחי שלוחיו, נכון? מה הרבי חידש? איפה אנחנו בתמונה? אוקיי, עקל ומשיח. הרבי יסתדר, הרבי יביא את הגאולה, הרבי יעשה עקל, שיסתדר, הרבי יסתדר לבד, הרבי וצריך עין, אוי שפיר, הרבי יסתדר. מה זה סימני המשיח? הרבי מחדש בדור שלנו, שהרבי המשיח, המלך, משתף אותנו שאנחנו נהיה שלוחיו לביצוע הסימנים שלו. שלוחו של אדם כמותו. מה זה יקוף כל ישראל? על ידי השלוחים. הרבי אומר את זה כמה פעמים, על ידי השלוחים. מי זה השלוחים? אנחנו. זכינו דור ננסיידה בעם, ואנחנו זוכים בהתמסרות, אבל לא בבחירתנו, ובכמה עניינים או ברצוננו, שאנחנו השלוחים. כמותו דם שדה האדם העליון ממש. על ידי זה, הרבי מקיים את סימן של יקוף כל ישראל, ילחם מלחמות השם. הרבי שולח שלוחים לראש הממשלה, הרבי שולח כל מיני עניינים, עושה פעולות דרכנו, ככה זכינו. כמו שהרבי שליטא תמיד אומר שהרבי ראה צריך את האות, את הספר תורה של משיח לעשות לבד, הוא זיכה אותנו. ממילא, עכשיו בוא נראה. מי אמור לעשות עקל באמת? המלך בעצמו. בהלכה כתוב מצוות עשה להקל, המלך צריך באמצעים העומדים לרשותו. מה הרבי עשה? החל במיוחד ממחת מהמבצע עקל. שימו לב דבר אדיר, מה הרבי אומר? אני צריך להקל את עם ישראל. המלך צריך להקל. זה הסימן של קיבוץ נדחי ישראל. השיחה האחרונה לתתיו, והיה כאן בייז, כן? אפשר לדבר על קיבוץ נדחי, שהתחיל בכמה עניינים. אומר הרבי שעקל זה קיבוץ נדחי ישראל. מה זה נדחי? בום עיוור ופיסח. גם הנשמות בפאבים ביום כיפור. האנשים הכי נחותים, או את מתוסכל, החרדים שיש להם ספקות באמונה, כל הרבי, כל, שני הפערים. סומה ופיסח, שני סוגי שלוחים שהרבי צריך. שליח לציבור החרדי, ושלוחים לירודים, לפסטיבלים. גם את העקל הזה, הרב עושה דרכנו. איך הרב עושה את העקל? מה זה מבצע עקל? קודם כל בפשטות. מבצע עקל זה שהרב אומר לנו, במיוחד מהיוד ג' תשרי ממחס, שיחה, שהרב שליטה ממש שיחה, מלכאות מקצועית, שהרב יושב ונותן הנחיות הכי ברורות, לא משאיר את זה לשום פקיד באמצע. לא איסטרלוטין, לא דוקסין, לא איפרחין. הרב יושב מול החבר'ה, מול החיילים שלו, ונותן להם עוד דקדקניות לעשות את זה בקרטסת, ולעשות את זה ככה. מה המבצע? קודם כל, מה המבצע? המבצע פשוט מאוד. אתה רואה יהודי? אתה רואה יהודי? תתקהל איתו. מה זה תתקהל איתו? שני דברים. קודם כל, דבר אותו על להירה את הוויה. דבר איתו על קיום, תאו ומצווס מתוך רגש שבלב. זה לא מספיק, זה לא המבצע, זה טעות. המבצע הנוסף ועוד ועיקר,
תדבר איתו על מצוות אקל, ככה הרב מסביר, מגדיר את המצווה, מה אני אמור לעשות איתו? מה אני אמור לעשות באוטובוס שאני נפגש עם יהודי? תן לו, מדבר איתו על יהדות, אלוקות, שליט המלך המשיח, 100%. אבל לא זה המצווה, לא זה המבצע. קיימת אתה, זה לא מבצע, זה קיימת בצורה מינטורית את המלך שמנהיג אחרים, זה היה בחבזיים. זה מה שהרב דיבר בתפשין חבזיים, זה היה מבצע הקל של חבזיים, שכל אחד יהיה מלך ויקיל וישפיע על אחרים, לא זה מבצע הקל של תפשין ממך. בתפשין ממך התגלש עצם המבצע. תדבר איתו על מצוות אקל ושגם הוא יקיל, ותוציא את הכרטיס טפח על טפח, ותגיד לו ככה, אני עכשיו דיברתי איתך, אני עכשיו ביצע, אתה היית אובייקט עכשיו שלי, שאני מקעיל אותך, עכשיו עוד לא הסתיים. עכשיו אתה צריך להיות גם מקעיל, הרי שלך לפניך הכרטיס טפח על טפח, שזה עניין גילוי אלוקי, ממש, זה, רואים שאנחנו לא מבינים שזה עניינים עצמיים שהרב רוצה לפעול פה עניינים, ואז הרב אומר לו, אתה עכשיו גם צריך להקעיל, ותרשום את השם שלך, בלי נדר, אני רוצה לעורר אותך. עכשיו, וכשאתה תקעיל אחרים, מה אתה? ומה תקעיל? מה תעשה עם אנשים? דבר איתם על העירה את הוויה, פלוס מצווה סקל, ושהם גם יקילו. ותגיד להם שהם ידברו עם אנשים אחרים על העירה את הוויה, ושהאנשים אחרים גם יקילו. ושתגיד לאנשים האחרים, ושכל אחד ירשום כרטיס, ואז מה יהיה? מה ממש, מה שנקרא, מכתב שרשרת. מה הרב עושה פה? תתבוננו, בוא נתבונן ביחד. חבר'ה, זה הולך עלינו, על ידי זה מתקיים מקבץ נדחי ישראל, זה לא סתם. כמו שעל ידינו מתקיים היקוף, הרב מזכה אותנו, שידי המבצע תפילין והמבצעים שאנחנו עומדים ברחוב, אנחנו חיילי מלך המשיח, שלוחיו, כמותו האדם העליון ממש, קיבוץ נדחי ישראל, שזה עיקר סימונוי ומהוסוי ועצמוסוי של משיח, הוא באיפה מתני דוחים דווקא, מקומות הכי רחוקים, אנשים הכי רחוקים, שאין אף אחד לא יכול לנגוע עליהם, האקל, השנס האקל, אותם אנשים שמבצע תפילין לא רצו, שימו לב גם מה קורה פה, אלה שתפילין כשאתה עובר לידם, לא, סליחה, תודה, לא, אלה שזה, לא, אומר לך הרב, אבל באקל של משיח זה בום עיוור ופיסח, שים לב, גם אנשים שהם מזלזלים בחבד, החרדים, או ספקני אוביצ'ים, והפסחים שיש להם בעיות טייבס ענייני העולם הזה, באקל הם יהיו איתך, כי בום עיוור ופיסח, כי מלך המשיח, כי אקל קשור לקיבוץ נדחי ישראל, נדחי דייקה. אז פה, בנו הדבר תלוי. כמו תמיד לא יעזור שום דבר, הקיבוץ, הסימן או איקרי של משיח, משיח ודאי, אחר בין מקדוש בין קוימו 770, זה מבצע אקל. אנחנו מיישמים את קיבוץ נדחי ישראל של הרב שליט"א. מי הוא זה ואיזה הוא שיאמר שהוא לא יכול או משתמד בעניין מאיתנו. והרב גילה את זה. שוב, גם את זה הרב העביר דרכנו. את המקבץ נדחי ישראל מעולם לא. אנחנו לא מצטובים שש שנים לקבץ נדחי ישראל. מה, להביא יהודים מאפריקה, כל מיני, כן, בתי חב"ד בעולם, עושים כל מיני פעילויות עם הסוכנות. לא, זה לא של הרב עניינים. זה דברים נחמדים, נכבס. הקיבוץ נדחי ישראל זה האקל הזה, הרב אומר את זה, הרב אומר שאקל זה קיבוץ נדחי ישראל, הרב אומר שזה נידוחים, הרב אומר שיהיה לך כוח, והצלוח הראה בהסיום, ממש מדהים, הסיום של הקודש של ברוכה בממחסל, אחרי שמחסטרה, הרב ככה עומד עם בטח שימי גוד שאני עוד ירד, את הפנינים הנפלאים האלה שאתה רואה, אתה רואה גם את החבד, איך שהרב שלי, את הוא וחוכמתו אחד, גם את הרגש, שהרבה בהתרגשות אדירה בכל עניין של אקל, הרבה כל הדברים האלה אומר בהתרגשות, רואים מה? על הסטנדר, שהרבה מתרגש בעיני חומר. אז הרבה, אחרי הקושי ברוכי, הרבה לוקח את הגביע ככה ושם על זה את התחתית, והרבה מחזיק ככה את הגביע עם התחתית, והרבה פתאום מתחיל להגיד שיחה. אחרי הקושי ברוכי, הרבה אומר שיחה. זה נדיר. הרבה ככה עוצם את העיניים, זה כל כך מיוחד, הרבה אומר, הצלוח רבו מופלוגו בכל עניון האקל. הנה הנפל, ומה הרב אומר? באופן של ואתם תלוקטו איכות דרכות בייס ישראל. שאנחנו עוסקים בעניין הזה של ליקוט האנשים. מה קורה פה? אנחנו מדברים מבצעים, מבצעים, מבצעים. המבצע, הרב קורא לזה, המבצע יקרה. אז מה רואים מזה? כולנו בעניין הזה, זה השלמות עבודת המשיח. נקודה. לא, באחד ועוד אחד. הרב פשוט לא תמיד נותן את השווה שתיים. גם בזהות המשיח, הרב אף פעם לא עושה את השווה שתיים, אחד ועוד אחד,
עבודת התחתון שווה 2, 1 ועוד 1, קיבוץ נצחי ישראל שווה אקל, אתה מבצע אקל, אז זה 1 ועוד 1, אנחנו פועלים בשנת עין ווב קיבוץ נצחי ישראל, ולכן, איך קרן לשון הרב? לב מי לא יחרד, והרב אומר, דוימה של השיחה המדהימה, דומה שאיננו כהן, איך יכול להיות שהוא לא מתעסק ב... משהו, שיחות מזעזעות, שהרב מדבר, כל מי שלא חי בעניין, הוא לא קשור לעניין, הוא אומר שהוא צריך לאכול סעודות חג, הוא צריך זה, הרב אומר שצריך לעשות כמו יחי המלך, זה דבר מדהים. שהרב אומר, כמו שיש איחול על משיח, אז יש איחול על אקל, שלפני שפוגשים יהודי, עוד לפני שאומרים לו גוט מועד, עוד לפני שאומרים לו דבר אחד, אומרים לו איחול של אקל, כמו יחי המלך. אומר הרב, מה האיחול? הרב אומר, תוכן האיחול, הרב בשיחה אומר, שיחשבו לבד מה להגיד, צריכים באמת לעשות סלוגן, שפוגשים אחד השני, הרב אומר, להתחיל עם איחול של אקל, והרב אומר, מה תוכן האיחול? האיחול שהיא הצלחה בפעולות של האקל, זה תוכן האיחול, הרב ממש קטע שלם מדבר על זה. זאת אומרת, הרב מדבר, העיד של האקל, עכשיו בוא נוריד את זה למעשה, ולענייננו. בשביל שכל זה יהיה בפועל, קודם כל צריך כוחות מהרב מלך המשיח, אז זה הנסיעה לרב, דבר ראשון, מסתובבים בכבישים, רואים אומן, זה ממש אקל עכשיו, רבותיי. לא סתם, אני אומר, סתם על עצמנו עוברים. אני אומר, נוסעים בטיסה, באיילון, בכל מיני צמתים, שתולים שלטים, אומן, תרגיש, תבין, תחווה. ובואי נשלם, זה הרי נועד לצוות אותנו, זה מזלג עם שפיץ שנועד לעורר את החבר'ה שנועד, את מי זה מעורר אותנו, אלה שנמצאים פה. זה נועד, כמה חשבתי, כל השלטים האלה, זה נתת לנו צוויתה. באקל אנחנו צריכים להיות בזה. יש שלטים כאלה, גם לנו יש כאלה שלטים, לחבניקים גם יש שלטים כאלה, נו. הרי, אני לא מבין, אז כל השלטים האלה נועדו, רק השנה ראיתי את זה, לא ראיתי את זה שנים שתולים בצמתים, שלטים. זה נועד פשוט לעורר, סתם גירוי, גירוי. אנחנו כפשוטו ממש צריכים לדבר עם אנשים, סתם ברמה הראשונה, תראה, אנשים, תראה, נותנים לך דוגמה, נותנים לך דוגמה, כמו שהרב אז דיבר על חיל השלום של איך קוראו, של קנדי, אז מה הרב דיבר? חיל השלום, אם קנדי עושה חיל השלום, ומה איתנו? זה שיחה שלמה ובכאב. מה הרב הזכיר אותו ודיבר? אז קודם כל העניין הזה לצאת פשוט עם סטיקר, זה דבר מאוד פשוט, זה לא איזה דבר פילוסופי, זה גם לא דבר עבוד השם מאוד כבד, איזה עבודת השם מאוד שהשתנות מבפנים, וכל מיני דברים שצריך לזה, כוחות, לא יודע, צריך לזה. זה משהו מאוד מאוד, קח סטיקרים, קח זה, תתלה, תיקח שלטים, תוציא גם מהמחשב שלך, סתם שלטים מנייר, לא יודע, תתלה, על הבית, יש פה זה, שלטים, שלטים, באקל נוסעים למלך המשיח, תתלה, דבר פשוט, איי, זה קשה, מה קשה בזה? מסתום, אם, כנראה זה כן קשה. כי ראיתי, כולם מתכונים לאלול ועבודת השם ומאמרים, והעניין הזה שסתם לקחת שלט על המרפסת או סטיקר על הרכב, אז קודם כל, בשביל לקבל את הכוחות, להתחיל לפעול, הרב רוצה לעשות פה, רואים, הרב מסווה, זה מה שאני אומר, באקל הרב מסווה את כל המסרים בתוך העניין הזה, מסרים הכי עצמיים של יחיד, של המלך, הרב מדבר עלינו על עצמו דרך מבצע אקל. אותו דבר, החומר. אמרו שיש את החומר, הפרוספקטים, הרב דורון אורן שליטה, כן? יש, מה זה הפרוספקט? כתוב בפרוספקט, להסביר לבן אדם מהרחוב שאתה עושה איתו מבצע אקל, שהוא יהיה מנהיג. שכל אחד הוא הופך להיות מנהיג, לא המבצע שאתה, זה טעות, הרבה פעמים, אני ראיתי את זה גם בתוך שם, אתה חושב, המבצע זה פשוט לדבר את התורה ומצוות ללכת הביתה, לא זה, לא זה עשית, המבצע להפוך שרשרת של כל עם ישראל מקושר לרב מלך המשיח. לכן, בעומדנו, בחודש אלול, אגב, עוד גם שיחה נפלאה, שהרב אומר שצריכים להתכונן לאקל, שיחה, שהרב אומר שצריכים להתכונן לאקל, ניצוב עם ממזיין, כל חודש אלול, כמו שמתכוננים מכל ענייני תשרי, 30 יום קודם החג, צריכים 30 יום קודם אקל, להתכונן לאקל. אז אנחנו נמצאים בכנס הזה, שנועד מלכתחילה לעניין הזה, להתכונן. א', פרסום כמו תמיד, בחיצוניות האהובה עלינו במיוחד, על כל אחד מאיתנו, בגלל שיש לנו יחיד שבנפש, לכן זה אהוב עלינו, לא כי זה קל, זה לא נעים, זה לא סימפטי, או צוחקים על זה, וזה. ועוד והוא עיקר, להיות בכל אחד ואחד, לקבל את העניינים, ליישם את זה, החומר נמצא,
עשו את החומר בצורה נגישה, הכרטיסי הקל נמצאים, הפרוספקטים של הקל, ששם זה מאוד מאוד מוסבר לכל יהודי בצורה פשוטה, מה? וכמובן כל הפרוספקט מקשר לרבי שליטא מלך המשיח, כי זה בלי זה זה שטויות ממש, זה כמו זכר להקל של הציונות הדתית, אותו דבר. לקחת את החתול, לשים אותו על התנור, כדי שירד גשם. זה הזכר להקל של הציונות הדתית, אני לא יודע, יצלמו את זה וזה יהיה לא נעים. כן, זה מחלוקת וזה אקשן. כן, באמת לא יפה, צריכים להוריד. לא משנה. לחיים, לחיים. הרב בועז קלי שליטה, ויש עוד יהודים שפועלים בכותל המערבי, יש אישה שפועלת, אז באמת מדבר לדבר על הקל עם הגויים, אז דיברת על זה, הקראת את השיחה. אז דיברת על הקטע שהרי במחק בה... הבועז מבקש, הראיתי לו, מצאתי דבר מאוד יפה. הבועז, אתה רואה, אתה פועל, אז אפילו אני, כשישבתי בעריכת הספר כל הזמן אני אומר לך, חשבתי, אמרתי, צריכים בשביל בועז איזה קטע על שבע מצוות. ככה עלה לי ישות כזאת, אמרתי, אני חייב איזה קטע שבע מצוות, בועז אחרי זה יחפש. אז ממש חיפשתי ככה, אתה יודע, אתה צריך למצוא? אז זה היה במהדורה הראשונה קטע. עכשיו במהדורה החדשה מצאתי איזה תשורה, כתב יד קודש, איך שהרבי מגיע את המכתב כללי ו-9 ממחץ. זה דבר מדהים. הרבי כתב שם במהדורה הראשונה, המכתב כידוע, הרבי כותב את זה, זה כל מכתב כללי, שהרבי שליטא משקיע בזה, המלך ענו נפשי כסוביס יוביס, זה 5-6 מהדורות כל מכתב כללי. אז המכתב כללי זה, בהתחלה הרבי כותב את זה בכתב יד קודש, מתקתקים את זה, ואז הרבי מתחיל להגיע את הטקטוק ואחרי זה, אתה מראה מקומות, זה 5-6 מהדורות, חוץ מהתרגום, זה רואים כמה אתה... בעניין של המלך והעם, מכתב כללי זה המלך והעם. אז הרבי במהדורה הראשונה כתב שם קטע שלם, עמוד שלם, ולא ראו את זה, זה לא, רק אם אתה רואה בכתב יד, שאיך אקל קשור לשבע מצווס, והרבי מסביר את זה בצורה פרטנית, איך אקל קשור לשבע מצווס. היות ואקל זה כמו הר סיני, ושבע מצוות משה נצטווה בהר סיני לקוף כל ישראל, לקוף כל באי עולם, אז קשור הר סיני לאקל. אותו דבר לאירועס השם, זה יפעל גם על האומות העולם לאירועס השם, עד כדי כך, על שבע מצוות נו, אחרי זה הרבי אומר, זה בחג הסוכס, יש 70 פרים. אבל אחרי שהרבי כתב את כל זה, לפני שזה יצא המהדורה החדשה, הרבי עשה על זה פס ומחק את זה. שזה לא ייכנס למכתב הרשמי. אבל הכנסנו את הצילום, עד יש איזה, כמו שבועז אמר לי, שאבא מינה של, כמו שהרבי אמרו, בדרך אפשר של רבי, וזה... אז המייסה הוא איקר, שניקח את העניינים לידיים, ברוך השם נמצא כאן, הצבא האיכותי, זכינו, כל אחד שנמצא פה זה זכות, זה מוכיח, מוכיח. כן, המגנט האלוקי הזה מוכיח מי שנמצא פה, סימן שבנו הדבר תלוי. אז לחיים לחיים, שיהיה כמו בלשונו הקדושה של רבי שליטא מלך המשיח, הצלוחי רבי במבצע אקל, אקל אסאום, האנושים, האנושים והטח, באופן שזה יגרום לבעתם תלוקטו לאחוד אחוד בייס ישראל, בהתגלות, בכוחו של המקבץ נצחי ישראל, הרבי מלך המשיח שליטא, לחיים לחיים, כסיב וכסימתי ושונה טוי ומסוקו, התגלות של הרבי שליטא מלך המשיח, יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח, לילה מבואי, לחיים לחיים.